שחף בים, כתבה ריקי זקן. שחף לבן משמי התחלת ורוח נעימה נושבת בין צדפים על החוף עקבות של אנשים יחפים. יצאו פרחים יפים עם ריח חביב לבשר שבא אביב. שחף חוצה את השמיים אל קו המים, מתקרב מציץ לים אל תוך הלב. מה בלבך ים? שחף שואל. אם הייתי יודע הייתי צולל. וסירה קטנה עוברת לגלים גדולים גורמת. שחף נבעל. שחף לבן בשמי התחלת סיפר בסוד לענן. לפעמים הרעש גדול מדבר כה קטן, וזה מבעיל ומבריח להביט על העומק לא מצליח. מה בלב הים? מה היה מחביא שם? דגים רוצים לעוף לשמיים, ושחף מבקש לצלול המים. מחכה שהגלים ירגעו ותחלוף הסירה, ושחף יוכל להתקרב אל הים בחזרה. כי גם בשמיים לפעמים יש סערה, ברק ורעם ורוח קרה. שחף לבן בשמי התחלת מביט איך סירה חולפת. השמש מלטפת את ראשי הפרחים. כל הפרחים היפים יוצאים אל השמש. כל היפים יוצאים.